שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 בנובמבר 2015, יום ראשון שמתחיל ככה בפול פאוור, אבל עם יותר מדי עצבים, עם יותר מדי חוסר סבלנות באוויר, יש הרבה זוויות של 45 מעלות בשמיים, זוויות שהן לא נוחות באופן כללי והן יוצרות חוסר סיפוק רגשי. אנחנו צריכים להיזהר שכל ההרגשה הזאת לא תזלוג לתוך שיחות בעבודה ותהפוך אותם לאימותים מיותרים עם אנשים שאנחנו עובדים איתם. יש הרגשה שבצהריים זה קצת משתפר, אבל מיד אחרי זה הירח מתחיל להיצמד לפלוטו עד הלילה, מה שעושה אותנו הרבה יותר רגישים ודרמטיים מהרגיל, ואנחנו צריכים לשים לב ולעמוד בפרץ. עם מרס על רום השמיים, עם מרס על ראש הדרקון, בכלל אנחנו צריכים להיזהר מאלימות מיותרת בחיים הפרטיים שלנו ומסביב במרחב הציבורי. ואנשים שאלו אותי קצת על המעבר של הדרקונים לבטולת דגים, אנרגיה שהיא הרבה יותר משתנה, היא קצת כמו שני צעדים קדימה, צעד לאחור, אנחנו גדלים, בודקים בעצם איפה אנחנו פועלים נכון, ואיפה פעלנו אולי יותר מדי רחב, יותר מדי גדול, אנחנו חוזרים צעד לאחור, מצטמצמים, ושוב פעם עושים את שני הצעדים קדימה, זה אנרגיה כזאת כמו של ולס, פחות או יותר, ובאופן כללי אנחנו נדרשים ללמוד כמה נתון בשליטתנו, ותחת ידינו, ובו להקדיש יותר תשומת לב ועשייה, בין אם זה בחיים הפרטיים שלנו כדי להטיב אותם, ובין אם זה להטיב מטרות גדולות וציבוריות יותר, ומתי להבין שזה לא בידיים שלנו וזה לא בשליטתנו ולא היה מעולם, ואנחנו צריכים פשוט לוותר ולשחרר. אז אנחנו עובדים הרבה על התכנים האלה בימים האלה, ונעבוד עליהם גם ב-18 חודשים הקרובים, עד שציר הדרקונים ישתנה שוב. אז שיהיה לנו שבוע מוצלח, יום מוצלח, אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.